בשעת ערב מאוחרת מחנה הכליאה ראיס דה תימן. עצורי חמאס שוכבים על הרצפה כפותים, עיניהם מכוסות. הנה כאן קבוצה של חיילי המילואים מכוח 100, יחידה המשמשת להבטחת המתקן. הם לוקחים את המחבל, הנה הם כאן בפינת המתקן, כנראה מודעים למצלמות האבטחה ומנסים להסתיר מעשיהם במגינים. הצילום כולל תיעוד של העבירה מיוחסת לאנשי המילואים, מעשה סדום בנסיבות אינוס. שעות אחר כך פונה המחבל לבית החולים מדמם. הפציעות שלו הוגדרו מורכבות. הקביעה הרפואית חד משמעית. הפציעות נגרמו מהחדרה של חפץ. בדיוק לפני שבוע, כ3 שבועות אחרי התקיפה לכאורה, ובתום חקירה סמויה נעצרו החשודים. מאז הוארך מעצרם פעם אחר פעם. הוא מנסה לנשוך 2 חיילים, הוא מנסה לשרוט עוד חייל, וכשמופעל עליו טייזר הוא גם מתנגד ותוקף ושורט את החייל הזה, ולכן הם נאלצים להשתמש בכוח על מנת לרסן אותו. חלק מהפרסומים בעניין משוללי יסוד, קצתם לא מדויקים. ננסה לעשות סדר. המחבל איש תנועת החמאס הרצחנית, אולם לא השתתף בטבח ה7 באוקטובר. הוא לא נמנה עם כוחות הנוח'בה.